אתה מאכיל את אמא? תן לי, אוי תראה, אני אוכלת לך את האוכל. שלי. לא, הוא אכל לי את כל האוכל. אני אקח ממנו, אני אקח. אני אגיד לטובת הסרט שזו כבר צלחת השנייה של המרק. תיתן לי ביס בבקשה. בבקשה, לא, זה לא יפה. תן לי לשתות, אני רוצה להגיד ש... טעים לי? טעים לי. עכשיו יאיר. אתה רוצה לשתות את המרק? רגע. מה אני אגיד? ילד רעב. אולי הוא נרדם שם. זהו? תאכל עוד עם הכף. יאיר, טעים לך? טעים לך? כן. מה אתה אוכל? תירס ועוף. תירס ועוף? וגם קניידלח. מי אכל קניידלח? מי אכל קניידלח? תגיד קניידלח. מלאלה. קניידלח. יפה, הוא יודע מה. קניידלח. יאיר. אוי, יאירי, אתה עשית פלוצי? אתה הפלצת? לא? רציתי שיגיד לא התפלפלצתי. טעים? אוי, מה אתה עושה? לא, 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 שלא יצא לך אוכל. הנה בוא. אתה לבד? לא. אוקיי, זהו, סיימנו. גם אני. לא! זהו, סיימת לאכול? זהו? הוא כבר עייף. רגע. אתה רוצה... לא רוצה לשתות את המרק. רוצה לשתות את המרק פה? יאללה, צא. יאיר, תגיד שלום למצלמה. תעשה ביי ביי רגע, למצלמה. הוא שותה את הוא שותה איך. בגלל זה הוא עשה את זה. הוא חכם. שלא ייתקע לו תירס בקש. לא, קניידלח מקסימום. הוא חכם אבל, ככה זה לא נוזל עליו. הילד גאון, אין ספק.